טוב, קורין, יצרי כן, הכל. אוקיי. שון קדם, חוגג ממש עכשיו בר מצווה. וואו. בחור מקסים שאוהב ספורט, בייחוד כדורגל וכדורסל, אבל הוא גם גאון מחשבים. את יודעת שערוצי היוטיוב שלו הגיעו להמוני עוקבים? ברור, אבל יותר מהכל, שון הוא בן מקסים ואח מדהים לששת האחים והאחיות שלו. ראיינו כמה אנשים שאוהבים מאוד את שון ושאלנו אותם מה מייחד את שון בעיניהם. אנשים, היום, על שון קדם. שון היא ילד אהוב שלי. לשון החמוד. שון מתוק שלי. שון נכד האהוב שלי. שון היקר. שון חמוד. שון חמוד. שון אחי. לשון. אהלן שון. לשוני. חתיך שלי. היי שון. שון כי חתיך שלנו. שוניה. היי שון. היי שון. שון. מזל טוב שון. מזל טוב שון. שון, מזל טוב. מזל טוב שוני. המון. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב שון. המון מזל טוב. מזל טוב שון. שון מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. שון היא ילד אהוב שלי. בר מצווה. מי היה מאמין שהזמן יטוס כל כך מהר ומתינוק מדהים, יפהפה עם קוקו, הפכת להיות חתיך הורס. נער בן 13. ילד מיוחד. ילד קסם. ילד כל כך רגיש. ילד שרואה את האחר כמו שאף אחד אחר לא יודע לראות. ילד שאוהב לעזור, לחבק, לתמוך, להיות שם. אני מאחלת לך שתדע להסתכל על הרגישות שלך כמתנה, עם כל הקושי. אני מאחלת לך שתדע לרצות את הדברים הנכונים, כי כשאתה רוצה משהו, שום דבר לא עוצר אותך. אני מאחלת לך שתדע מידתיות מהי. ואני רוצה שתזכור שאני פה. לטוב, לרע, ללא נורא. אני מאחלת לך שתמשיך להיות הילד המדהים שאתה, שאוהב שוקולד. ואני מאחלת לך לזכור שהכי חשוב קודם כל זה להיות בן אדם, לעשות כל מה שהיא אומרת, תמיד, בלי לשאול שאלות, בלי להתווכח. אני כל כך ברת מזל שיש לי אותך. לשון החמוד. מזל טוב בהרגלך המצוות. כמה מהר עברו 13 שנים, שתמשיך להיות כזה לטוב, חמוד, סקרן וחכם. שון מתוק שלי, מזל טוב לבר מצווה. אני מאוד אוהב אותך. אני מאוד אוהב את השעות שלנו ביחד. יש לנו שעה כזאת של בין הערנות ובין השינה. אנחנו עושים אותה כל לילה. והשעה הזאת זה השעה שבה אתה מרשה לעצמך להוציא את כל האמת מבפנים. את המחשבות שהסתובבו לך בראש כל היום. לפעמים השעה הזאת היא נורא מצחיקה ולפעמים היא מאוד עצובה, אז תלוי איך היום שלך היה. אבל תמיד זו שעה אמיתית עם האמת הכי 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 פנימית שלך. ובשעה הזאת אתה ממציא מלא דברים. היה לנו כיסא עם מנוע ותיק עם משחקים, היה לנו אפילו עת של העתקות. טוב, זו הייתה המצאה שלי, לא שלך. ובכל ההמצאות האלו, אני מאוד אוהב את ההמצאות של השנה האחרונה. בשנה האחרונה אתה ממציא מוצר שהוא הכי חשוב. אתה ממציא את עצמך מחדש. אתה מנסה כל מיני שונים, ושון כזה ושון אחר, ואתה בודק מה מתאים לך ומה לא מתאים לך, ומה אתה רוצה לשמור איתך לדרך הארוכה לפניך, ומה לפעמים היה ניסוי לא מעניין ואפשר לזרוק אותו הצידה. אני מאחל לך שכשתמציא את עצמך, רק דבר אחד, תמציא אותך כמו שאתה. הקסם שאתה בפנים, הגרעין הזה של שון המדהים, אי אפשר להחליף אותו. ואת הקסם הזה תזכור תמיד לעטוף באהבה, כי אתה כולך גוש אחד של אהבה. שון נכד האהוב שלי. המון מזל טוב לבר מצווה שלך. מאחלת לך בריאות טובה, הצלחה בלימודים ולהיות בן אדם מופת. ואני מאמינה שאתה תמשיך להיות איך שאתה היום. חם, נותן אהבה, עוזר לזולת ומצליח. אני מאמינה בך ותזכור שאני אוהבת אותך המון. ילד יקר ומתוק שלנו, ביום שבו נולדת לפני 13 שנים, ליוויתי את אמא של תמי לחדר הלידה. וברגע שיצאת לאוויר העולם, התאהבנו בך כולנו. אני וסבא, אבא ואמא, וכמובן סילבי וטיליאנה. היית תינוק נוח, חמוד, מתוק, ערני, וגדלת להיות ילד לתפארת, עם שיער מלא טלטלים וקוקו חמוד.
ועם השנים הפכת להיות ילד שאוהב, ילד שכיף להיות במחיצתו ונעים לשוחח איתו על כל נושא. ילד סקרן ששואל שאלות חכמות ולעיתים קשה לתת לו תשובות. 13 שנים נחשבות לתקופה ארוכה, אבל התחושה היא כאילו אתמול נולדת. השנים חלפו, והיום אנו חוגגים את בר המצווה שלך. הענקת לנו הרבה אהבה, אושר ושמחה. אנחנו, סבתא וסבא, מאחלים לך הרבה הצלחה, אושר ושמחת חיים, בהמשך דרכך הבוגרת. חתיך שלי, קודם כל מזל טוב. אתה ילד גדול, גדלת בעוד שנה ועכשיו הגעת לגיל הבר מצווה שלך. שזה גיל, האמת שזה גיל מאתגר. דרך לא הולכת להיות קלה, לא סתם קוראים לזה גיל ההתבגרות. אבל אני כאן לידך, ודגדה כאן לידך, וכל המשפחה הענקית שלך כאן לידך. ואני רוצה להגיד לך שאתה ילד מדהים, ואני כל כך שמחה שאתה אח שלי, ואני כל כך שמחה שאתה חלק מהמשפחה הזאת. כל כך מרגישים אותך שאתה לא נמצא שם, אני חושבת שזה אומר המון עליך. מזל טוב, שוני, ילד בר מצווה. אני זוכרת כאילו אתמול נולדת. הייתי בת 18. וכל כך התלהבתי שיש לי אח קטן וחמוד. היית ממש כמו הבובה הקטנה שלי. ואני כל כך גאה במי שגדלת להיות, באח שאתה, בבן שאתה. ואני מאחלת לך שנה של התבגרות, של ללמוד לקחת החלטות נכונות, של להבחין בין טוב לרע, של הערכה, שתדע להעריך את עצמך בעיקר, כי אתה ילד מדהים, ואתה מוקף באנשים שאוהבים אותך, ויעשו הכל בשבילך. אז שיהיה לך המון מזל טוב, ילד מתוק שלי. שון, מזל טוב. אתה ילד מגניב. כיף לשחק איתך. אוהבים אותך. מזל טוב, שוני. כשהייתי יותר קטן, תמיד רציתי אח קטן. ולפני 8 שנים קיבלתי את המתנה הזאת, ואני חייב להגיד שזו המתנה הכי טובה שיכולתי לבקש. אתה מדהים, אתה אוהב, אתה מחבק, יש לך לב ענק, אתה חכם ממש, אתה תמיד מחייך, אתה כל כך חכם ואתה כל כך כיף להיות איתך. היי שלון, מה קורה? I want to wish you a lot of מזל טוב, הרבה אהבה, that you continue to be sweet like you are, I love you, I miss you. שוניה, זהו גיבור עולם, אתה עכשיו גבר בן 13, שפם בר מצווה, קצת זקן, חבל על הזמן. רוצה שתדע שאתה יותר מהגיבור הקטן שלי, אתה אור בחיים של כולנו, אתה גאון, אתה תצליח לעשות את כל מה שאתה רק רוצה, אתה תכבוש לבבות, אתה תשבור לבבות, אתה תעוף פה על כל העולם ואתה תצליח באמת, באמת, באמת במה שחשוב לך, במה שכיף לך ובמה שהכי הכי הכי עושה לך אושר בחיים, ואני מאחל לך למצוא את הדבר הזה, לעוף עליו בלי לעצור, ואל תשכח פה את כל הקטנים פה מסביבך, שאתה מלך העולם. אני כל כך אוהב אותך וגאה בך, ועד 124. Nicest, sweetest, most intelligent, most handsome. המון המון מזל טוב, שון. You're the best. Don't ever forget it. מזל טוב. הגעת לגיל בגרות, ואתה גדל בצורה מטורפת ובמהירות מסחררת, וכיף להיות חלק מזה ולהיות בזה. אני מאחל לך שתעצור לפעמים, תהנה מהדרך, תבחר מי אתה רוצה להיות ומה אתה רוצה להיות. תנצל את הזכות הזאת שניתנת לך כאדם בוגר. תהנה ממנה. תבחר בנכון, בטוב, במסקרן, במאתגר. תעשה את זה כשאתה נאמן לעצמך וכשאתה חכם ושקול. ואם אתה נאבד בין כל התהליך המשוגע הזה שקורה, אז תזכור שיש לך את המצפן הכי טוב בבית. תקשיב למי שאוהב אותך ולמי שרוצה לך רק טוב. ובהצלחה, שוני. שוני, הילד הכי מיוחד שאני מכירה, עם תאריך יום ההולדת הכי מיוחד ומסודר שאני מכירה, 654, וגם היחיד שיצא לו לחגוג בר מצווה בל"ג בעומר.
שיודע להתאמץ ולהשקיע וכל כך אוהב לתת מעצמו ולעזור, שכל כך חשוב לו להיות תלמיד טוב וגם לנצח את כולם בפינג פונג. אני מאחלת לך שגם בתור נער וגם בכלל תמיד תהיה כובש ומלא קסם, שתמיד תדע להתעלות על עצמך ולהתחבר רק עם אנשים חיוביים, כמוני למשל, ושתמיד תדע להתלבש טוב כמובן, שתמיד תחשוב מראש לפני שתעשה, ושתמשיך להיות בוגר ואחראי, שתמיד יהיה כיף לדבר איתך, כי אתה כל כך מבין ומעמיק, ושתמיד תמשיך לשים דגש על המשמעות בחיים ולא על החומריות, שתמיד תמצא את הכיף ואת ההנאה בכל דבר, ושאף פעם לא תעבור את הגבול, ושתמשיך להיות הכי מיוחד גם בין האנשים הבוגרים, או כמו שאתה הגדרת, חריף, מורכב, וקצת גם קשה לפעמים. מזל טוב. מזל טוב שון לבר מצווה, אני אוהב אותך. שון חמוד, רציתי להגיד לך מזל טוב לבר מצווה. קיבלתי עוד נכד למשפחה ובלי להתאמץ יותר מדי. חמוד, חכם, מקסים וחם. שון חמוד, מה העניינים? אז קודם כל אני מאוד מאוד מתגעגעת. ושנית שמעתי שיש לך בר מצווה. אז רציתי לאחל לך המון מזל טוב והרבה אהבה, ושתמשיך להיות כזה מתוק ומקסים ומוצלח ולהצליח בלימודים ולהיות בן טוב להורים שלך. אז המון המון אהבה והרבה נשיקות. מזל טוב. שון, מזל טוב לעלייתך לתורה. תמשיך להיות בן דוד אהוב. שון, אתה חבר מקסים, אמן שתישאר ככה לעד, תמיד כיף איתך, אתה כל הזמן ממשיך להצחיק, וכל פעם שקורה משהו אתה שם מצחיק אותי ועוזר לי. אני מקווה שתישאר ככה כל הזמן, תהנה לך. מזל טוב. הרבה מזל טוב, בנו מצווה שמחה. מהגן אתה החבר הכי טוב שהיה לי, החבר הכי טוב שאפשר, וכיף. תמיד דואג, גוזר ומגן, מספק. שאני לא הרגשתי טוב, אתה תמיד באת ודיברת איתי, שתזכור, תמיד תהיה חבר כזה טוב, חבר מדהים, שאם אנחנו עכשיו לא מתראים זה לא אומר כלום, ותזכור תמיד, אתה ספורטאי טוב, אתה חבר ענק, אתה כדורגלן, כדורסלן, כישרון והכל, תזכור שבחיים אף אחד לא ישנה אותך. אז תודה על השנים הנפלאות האלה, והרבה מזל טוב. מזל טוב שון, אתה גבר עוד 120. מזל טוב שון, יא גבר, יא בדם. שון, אני מקווה שכיף לך בחטיבה, ואני מאחל לך לכבוד הבר מצווה שלך, שתקבל כל מה שבא לך, ובהצלחה בלימודים וכל אלה, ושתהיה בריא. מזל טוב שון, שיהיה לך כיף בבר מצווה, שיהיה לך חברים טובים, שניפגש עוד. שתהנה מכל מה שאתה עושה ויאללה ביי. שון אחי, מזל טוב, שיהיה לך בר מצווה כיפית, אתה חבר ממש טוב ותהנה אחי. שון, המון המון מזל טוב לבר מצווה שלך, שיהיה לך הרבה חברים ותלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. שון, מזל טוב לבר מצווה. שון היקר, היחיד והמיוחד, המון מזל טוב ליום ההולדת. אוהבת אותך, אוהבת את מי שאתה. את הכישרון שלך, את החוכמה שלך, את חוש ההומור שלך. תישאר תמיד רק כמו שאתה. נשיקות ויום הולדת שמח. ביי. שון, המון המון מזל טוב לבר מצווה. תמשיך להיות כמו שאתה. חבר טוב, אח, גבר על חלל. עד 120. אתה טוב בלימודים. אתה צריך חוץ. תמיד נוקב בחברים. אתה החבר הכי טוב שיכולתי לבקש. אנחנו מכירים מאז הגן, ומאז אנחנו חברים הכי טובים. אתה גבר על חלל, מצחיק, חתיך, נדיר. אז המון מזל טוב מבן. מזל טוב, יאח. יום הולדת שמח, בר מצווה. עד 120. אוהב אותך. מזל טוב. מזל טוב שון. היי שון, מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך אחלה שנה. זו תקופה חדשה בחיים וזה מהמם, ואני יודעת שבידיים הכי טובות שיש עם ההורים שלך, ואני מתה עליהם, ואני לא מכירה אותך ממש טוב, אבל מתה עליך. ככה זה. אז שיהיה לך מזל טוב, הכי כיף בעולם, ונשיקות. מזל טוב עד 120, אושר בריאות, מתגעגעים החברים מגן אליס. לשון המתוק, המהמם והכי מצחיק בעולם, אתה בן דוד הכי מהמם שיש.
אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לבר מצווה שלך, ושתקבל את כל מה שתרצה בחיים. אהלן שון, אתה יודע שאני חלש בברכות וחזק בפקודות. לכן אתה מקבל את הפקודה הבאה. קודם כל, התרשמתי שאתה ילד נבון, חכם ועצמאי ויודע לנהל את עצמך בצורה הכי טובה. אני מאחל לך, או אני פוקד עליך, להמשיך בדרך הזאת, להביא לעצמך הרבה יכולות והרבה הישגים, ושתדע לנהל ונווט כל קבוצה שאתה שייך לה. מזל טוב שון! מזל טוב! מזל טוב! תקתי מזל טוב! תקתי מזל טוב! ומזל טוב לבר מצווה, אני מאחל לך שתצמח ותגדל ותצליח בחיים שלך בכל מה שתעשה. נשיקות ואהבה ממני. ביי. אהלן שון, שמעתי שיש לך בר מצווה, אני מאחל לך המון המון מזל טוב. תשמור על עצמך ותמשיך לעשות חיים. מזל טוב. יש לי מזל טוב, אתה בן 13 כמוני, ומזל טוב, אתה חבר בין הכי טובים שלי, האח אדם עולה עליך. שון, מזל טוב, יום הולדת שמח, אתה אחלה בן דוד וחבר מדהים. תקבל כל מה שאתה רוצה ואוהב מאוד. שון, מזל טוב, יום הולדת שמח, שיהיה לך 120, שתהיה תמיד מאושר ושיהיה לך בר מצווה ממש שמחה. חתיך שלנו, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב. שיהיה לך יום הולדת שמח. בר מצווה זה דבר מיוחד, זה גיל מעבר מיוחד כזה, ואתה כבר לא ילד. אז תהנה מהרגעים האלה, כי זה יעבור מאוד מאוד מהר. ואני בטוחה שתצליח בכל מעשים שלך, ואני מאחלת לך אושר וטוב וחברות ואהבה וכל מה שתרצה, שבאמת כל החלומות שלך יתגשמו, כי מגיע לך, אתה ילד מאוד מיוחד ואני מאוד מאוד אוהבת אותך, ויאללה, אני כבר מחכה לחגוג איתך בבר מצווה. המון המון נשיקות. שון לבר מצווה. שון, המון מזל טוב. יצא לי להכיר בתחילת השנה ילד שלאט לאט מתבגר והופך להיות נער מצחיק, אינטליגנט, מקסים, ואני ממש שמחה שיצא לי ללוות אותך בשנים הקרובות. תהנה מהיום הזה ונשיקות. אוהב אותך הכי בעולם. אוהבת המון. אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך. כל כך אוהב אותך. כל כך אוהבת אותך. אני אוהב אותך המון. אני מתה עליך. מתה עליך. עד כאן ספיישל אנשים על שון קדם. מזל טוב! מזל טוב מכולנו.